ביום ראשון הקרוב זה קורה, אז תעלה להצבעה בוועדת השרים לחקיקה, הצעת חוק זכויות המלצרים, זה ביוזמה של כמה חברי כנסת, אחרי מאבק ארוך. הצעת החוק קובעת שמלצרים יקבלו לפחות שכר מינימום על העבודה, בנוסף לזכויות הסוציאליות שנהוגות בחוק. המלצרים כמובן חוגגים את ההצעה, אבל יש גם מי שלא מרוצה וחושב שההצעה הזאת תעלה ביוקר לכולם. ונוגה כנס ואלדד תמיר עדיין כאן איתנו, נתחיל איתך אלדד. תראו, אין ספק שצריך להסדיר דברים. אני חושש שההסדרה הזאת תפגע גם בענף וגם במלצרים. ענף המלצרות בישראל מבוסס בעיקר על סטודנטים. סטודנטים צריכים את הגמישות, הם מקבלים שאני נותן טיפ, אני יודע שהמלצר לא מקבל משכורת, ולכן אנחנו נותנים 15% ו-20%. מה שיקרה, אין אפס בכלכלה. אם המסעדה תצטרך לשלם כסף, יראו כמה דברים. סטודנטים יעבדו פחות. הם ילכו יותר על עובדים קבועים, רמת השירות תרד, רמת האנשים תרד, הסטודנטים לא יוכלו לעבוד בתוך הענף הזה, והשירות ירד וגם הטיפים ירדו. עד כדי כך באמת אתה חושב את זה? אני בטוח בזה. למה לא להסדיר את זה? אבל למה לא לתת להם כמו בכל מקום במשק? אבל אפשר להסדיר את זה. אם היום מלצר עובד פר שעה והוא מקבל פחות משכר המינימום לשעה, אפשר להשלים לו. נוגה. אבל ברגע שניכנס להכנסות ויהיה מס הכנסה, הם יהרסו גם את הענף וגם את המלצרים. זה בדיוק, דרך אגב, זה בדיוק מה שקורה היום ברוב המקומות, ואני קצת מכירה את הענף הזה. מה שאומרים פחות או יותר זה את הדבר הבא. אתה תעבוד על טיפים, ואם לא תגיע למינימום מסוים, אני משלים לך למינימום הזה. וזה נותן לאנשים אפשרות להרוויח יחסית הרבה כסף. זה כמו שאלדד אמר, מה יקרה הרי? אם אתה צריך לשים אנשים קבועים, אתה תשים הרבה פחות אנשים, רמת השירות תרד. וגם המלצרים ירוויחו פחות? המלצרים ירוויחו פחות. אז למה הם עושים את המאבק? המלצרים ירוויחו פחות, זה פופוליסטי. דרך אגב, אני יכולה לספר לך מניסיון אישי, הבת שלי הלכה לעבוד במלצרות באיזה יום, ועבדה שם בדיוק יומיים. למה? אבל ככה יצא, לא התחשק לה להמשיך, אבל בשביל לקבל את הכסף שלה, היה לה תלוש משכורת מסודר עם כל הפרטים שלה, זה כן עובד ככה. זאת אומרת, הם משלמים להם את זכויות סוציאליות. מאוד מסודר, זה עדיין בחוק שהם צריכים לעשות את זה. נכון, צריכים לשלם זכויות סוציאליות, ומי שלא משלם זכויות סוציאליות, הוא קורא החוק. אתם עם המסעדנים, הבנו. תודה רבה. לא, ממש לא, אנחנו עם המלצרים. אוקיי. דווקא עם המלצרים. לגמרי. תודה רבה.